0522451 שלה. אתם באוויר. פנים? שלום לכולם, כל מי שרואה אותנו, אותי. אנחנו נמצאים כאן במגדל הצדק, מגדל חומה, שאנשים טובים עשו את זה למען אנשים שיש להם בעיות בחיים, כמוני. אני נשוי, פלוס 2, עובד, לא גומר את החודש, לא מצליח לשלם את השכר דירה. אבל הבית של הדירה בעוד חודש זורק אותי מהבית. אפילו לארנונה ולחשמל לא שילמתי כבר חודשיים, כי אני לא מצליח להגיע לזה. אני בחובות בבנק. אני רוצה להזמין את כולכם למגדל צדק, לחומה ומגדל, לצומת יקום. תגיעו לפה. כל מי שאין לו איפה להיות יכול להגיע לכאן. כל מי שחסר לו משהו, ואתם יכולים להעביר את זה הלאה, מי שרואה יכול להגיע לכאן. יש פה אנשים טובים, ותגיעו לפה. חשוב מאוד שתגיעו לכאן. שלום, כאן טיילור מ-G14, חדר המצב, עיתונות אזרחית 99%. אלן בועז, אני מאוד שמח להיות פה איתכם היום. תשמע, מדהים, אה? כן, מדהים. איזה הפקה. הפקה גדולה מאוד, וכל הכבוד למי שעשה את זה. מי שארגן את זה, למען אנשים שבאמת קשה להם. איך אני לא יודע קוראים לו? גד ארן. הבחור שעשה את כל זה, גד ארן. כל הכבוד לו שהוא עושה את זה לאנשים שקשה להם. אני מקווה שהרשויות וכולם יבינו את המצב שאנחנו נמצאים בו, אם זה עמידר, אם זה בממשלה, שיבינו את המצב שאנשים נמצאים בהם. באמת קשה, יוקר המחיה, אי אפשר לחיות יותר, אי אפשר להחזיק בית עם ילדים. אנשים שורפים את עצמם, זה מאוד כואב על הבן אדם שעשה את זה. אני מכיר אותו גם אישית, מאוד כואב. אנשים עושים דברים שהם לא צריכים לעשות אותם, ואני מבקש שאנשים לא יעשו כאלה דברים. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שאנשים יתחילו לעשות את הדברים האלה. אנחנו רוצים שאנשים ישמרו על עצמם, ואני בטוח ב100% שלמעלה בסוף ישמעו אותנו ויעזרו לאנשים שקשה להם, כמוני, כמו עוד אלפים כמוני, שקשה להם, ושהכל יעבור על מי מנוחות, ושנצליח להתקיים במדינה הזאת. כי אם לא נצליח להתקיים, אז אנחנו פשוט נהיה כועסים. וכשאנחנו נהיה כועסים, אז אנחנו לא נרגיש טוב עם עצמנו ועם המשפחה שלנו והילדים שלנו. אנחנו נרגיש רע כמו שאנחנו מרגישים עכשיו. אז בבקשה, תשימו לב, ממשלת ישראל והיושב בראשה, מר נתניהו, תרד לעם, תראה מה שהעם שלך חווה. לא כולם מיליונרים וטייקונים, לא כולם גומרים את החודש, קשה לנו, תעזור לנו. טוב, יפה, אני מאוד אהבתי את הסיפור הזה של המיקרופון ובכלל את כל החוויית שידור שאתה מביא. סחטן. שמח לראות שיש עוד אנשים שלוקחים את השידור החברתי לשטח. שיהיה בהצלחה.